שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigour.tv. אנו ממשיכים ללמוד לשאלון 806 מרתון. אנחנו במועד קיץ ב', שאלה אחרונה במבחן הזה בתשע"ה. זה חלק של השאלה. נתחיל עם סעיף א', נמשיך אחר כך בשאר התרגילים בעמוד הבא את ההמשך. נתונה הפונקציה f של x ונתונה כי כל אחת מהפונקציות f של x, f תג של x ו-f תגיים של x מוגדרת בתחום x גדול מ-0. נתון גם, הגרף של f תג של x חותך את ציר ה-x בנקודה שבה x שווה 1, f תג של x עולה בתחום 0 קטן מ-x קטן מ-3 ויורדת בתחום x גדול מ-3. האסימפטוטות של f תג של x הן x שווה 0 ו-y שווה 0. בסעיף א' נותנים לנו סעיף מאוד טכני, סרטט סקיצה של פונקציית הנגזרת f תג של x. אוקיי, אז אני אכתוב על פי הנתונים בתרגיל. בואו נראה מה יש לנו. קודם כל אומרים לי הגרף של f תג של x חותך את ציר ה-x בנקודה שבה x שווה 1. אז 1.0 היא נקודת חיתוך של f תג של x עם ציר ה-x. אוקיי? אני רואה שיש לנו בעצם עלייה בין 0 ל-3, ואחר כך ירידה בין x כאשר x גדול מ-3. אז נכתוב הפונקציה עולה בתחום 0 קטן מ-x קטן מ-3 ויורדת בתחום x גדול מ-3. ואני אומר, ומכאן אני יכול להסיק שבנקודה שבה x שווה 3 יש מקסימום. נכתוב רק שאני הסקתי זאת כי הנגזרת השנייה קיימת גם. אוקיי, מבחינה תיאורטית היה יכול להיות מצב שכאן זה עולה ואז כאן זה יורד, אבל זה ברור לי שכאן הנגזרת היא רציפה וכל מסתדר כאן, אבל הנגזרת השנייה והראשונה, בסדר? הן קיימות, אז הכל בסדר. הלאה. האסימפטוטות הן x שווה 0 ו-y שווה 0. אז זהו, בואו נתחיל לצייר. ציר x, ציר y. יש לנו את הנקודה 1.0. נראה מה האסימפטוטות שלי. x שווה 0 זו אסימפטוטה 1. נסמן אותה נניח בתחילת. זה x שווה 0. ו-y שווה 0 זו אסימפטוטה נוספת. זה כמובן ציר x. שימו לב שמותר לחתוך אסימפטוטה אופקית, אבל לא את האנכית. אמרנו שבנקודה שבה x שווה 3 יש מקסימום איפשהו. אנחנו נבחר תכף, נניח פה איפשהו איזה מקסימום כלשהו. אז בואו נראה מה יש לנו. יש לנו עלייה ואחר כך ירידה. יכול להתחיל כך, עולה עולה עולה, חותך, וכאן יש לנו אסימפטוטה, זה הולך ומתקרב, שואף לציר ה-x. אוקיי, אז זה בעצם מה שאני יכול להסיק פה. זה 3.
אז זה סעיף א'. קחו כמה שניות ודאו שהכל תואם למה שחשבתם. ועכשיו בואו נראה נתון גם כי לפונקציה f של x יש אסימפטוטה אחת שמשוואה x שווה ל-0. אוקיי. סעיף ב' מצא את שיעורי ה-x של נקודות הקיצון של f של x, שימו לב לא להתבלבל, כאן אנחנו בעצם טענו שיש נקודת קיצון ל-f תג של x, אז לא להתבלבל. אם יש כאלה, וקבע את סוגן. בואו נתחיל לפי סדר, סעיף ב' ל-f של x יש נקודות קיצון כאשר הנגזרת מתאפסת ובסביבתה היא משנה את סימנה. תכף אני אסביר מה זה אומר. אם תשימו לב, יש לנו כאן איזה נקודה שבה הנגזרת מתאפסת, כאן היא שלילית וכאן היא חיובית, אז זה אומר כאן בסביבה הקרובה היא מחליפה סימן, אז אני יודע שיש כאן בעצם נקודת קיצון. ידוע ש-f תג של 1 שווה ל-0, ולפי הסקיצה בסעיף א', היא עוברת משליליות לחיוביות. כלומר, f של x עוברת מירידה לעלייה. מקווה שאתם זוכרים, אם הנגזרת שלנו היא שלילית, כמו שיש לנו כאן, אז הפונקציה יורדת, ואם היא חיובית, אז הפונקציה עולה. ומדובר בנקודת מינימום. כאשר x שווה 1. x שווה 1 וכתבתי בטעות משהו אחר. מצא את שיעורי ה-x של נקודות הקיצון של הפונקציה וקבע את סוגן. מצאתי. נמסגר את זה. קחו כמה שניות ודאו שבינתיים הכל ברור. הלאה, סעיף ג' מצא את תחומי הקעירות כלפי מעלה וכלפי מטה של הפונקציה f של x. אוקיי, אז בסעיף ג' אני אומר, הפונקציה f של x כעורה כלפי מעלה. כאשר f תגיים של x גדול מ-0, מה זה אומר? זה אומר שבעצם הנגזרת צריכה לעלות בתחום הזה. כלומר, שימו לב, זו הנגזרת של הנגזרת. זה בעצם מבטא את שיפוע המשיק לנגזרת. כלומר, כאשר הנגזרת בתחום עלייה. לפי הגרף, זה קורה כאשר תחום עלייה, אם תשימו לב, אנחנו עולים עד לנקודה שסימנתי לכם כאן, שהיא בעצם 3. אז בואו נכתוב x בין 0 ל-3. עכשיו נכתוב הכל לגבי התחום האחר. הפונקציה f של x
כאורה כלפי מטה, כאשר f תגיים של x קטן מ-0. כלומר, כאשר הנגזרת בתחום ירידה ואז אני כותב לפי הגרף, זה קורה כאשר x גדול מ-3. קחו כמה שניות, אני תכף עובר דף. סעיף ד' אומרים לי, הפונקציה f של x מקבלת את כל הערכים בטווח y גדול שווה 4 ורק אותם. סרטטו סקיצה של גרף הפונקציה f של x. ציין על ציר ה-x ועל ציר ה-y את הערכים שמצאת. נכתוב סקיצה של f של x והסתמך על הסעיפים הקודמים. ואומרים לנו y גדול שווה 4, אז נצייר רק את החלק הזה. למעשה זה הרביע הראשון. בואו נראה לאט לאט מה יש לנו כאן. נחזור לתרגיל. נעבור לאט לאט קודם כל שלא נפספס כלום. אני רואה שיש לנו אסימפטוטה לנגזרת x שווה 0 ו-y שווה 0. תכף נראה מה זה אומר. ואני רואה שיש לנו גם ל-f של x אסימפטוטה אחת שמשוותה x שווה ל-0. אז בואו נתחיל מהאסימפטוטה x שווה 0. זה x שווה 0, סוגריים אני כותב נתון. הלאה. בסעיף ב' אני רואה שמצאנו נקודת מינימום כאשר x שווה ל-1. ואני שם לב שהיה כתוב לנו כאן בטווח y גדול שווה 4 ורק אותם. אני יכול להסיק שב-x שווה 1 פה יש לנו איזה נקודת מינימום. ואז בעצם הגרף שלי, אני מחפש לי איזה צבע, ניקח כחול כבר. כאן יש לנו את המצב הזה, ושימו לב לנגזרת שהייתה לנו כאן. הנגזרת הייתה כאן שלילית, אחר כך היא חיובית. יש לנו כאן איזה נקודה 3 שדיברנו עליה כאן, זה מעבר מקעירות כלפי מעלה לקעירות כלפי מטה. בואו נראה, עד 3. אז כאן זה קעירות כלפי מעלה, ואז יש לי מעבר לקעירות כלפי מטה. משהו כזה. ואם תשימו לב, בסרטוט שלי מה שאני שם לב, זה שבעצם השיפוע, באמת זה f תג של x, הוא הולך ושואף ל-0. זה אומר השיפוע כאן מצביע על כך שהפונקציה הופכת להיות קבועה לאט לאט. שואפת להיות קבועה. אז כאן בעצם יש לנו כאן איזה מצב שהוא ככה. אוקיי, כנראה שיש עוד איזו אסימפטוטה. אני לא יודע איזו בדיוק, אבל צייר לי איזה משהו כך. אוקיי? משהו כזה. שבואו נסמן לנו כאן שזה 3. וכאן יש לנו איזה נקודת פיתול. וכאן 1.4 תהיה נקודת מינימום. אוקיי, ודאו שהכל נראה לכם הגיוני. סעיף ה', נתוני הפונקציה g של x שווה למינוס f של x בסוגריים בשלישית, מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה g של x. טוב,
אז בואו נראה, סעיף ה'. אני כותב אגזור את הפונקציה, אגזור את g של x, והשווה את הנגזרת ל-0. ככה אני בדרך כלל מתחיל גם כרגיל, רק שכאן יש לנו פונקציה אחרת. אז קודם כל g של x זה מינוס f של x בסוגריים בשלישית. זה גורר לי ש-g tag של x כפונקציה מורכבת זה יהיה מינוס 3 כפול f של x בסוגריים בריבוע כפול f tag של x. שמה שאני שם לב זה ש-f של x בריבוע זה פונקציה, זה חלק של הפונקציה שהוא אי שלילי. נכתוב ביטוי אי שלילי. ואז למעשה מה שאני יכול לעשות זה לקבוע שהנגזרת מתאפסת כאשר f tag של x מתאפסת. רגע, נכתוב את זה בצבע כחול. אוקיי, וגם זה גם ברור לנו שהוא ביטוי חיובי. נכתוב בסוגריים למעשה הביטוי חיובי. לפי הסקיצה. ואז אני מקבל שבעצם יש לנו כאן f tag של x שווה ל-0. מתי הנגזרת שלי מתאפסת? זה כאשר x שווה ל-1. ואני חושב טיפ-טיפה מה קורה. אני יודע ש g של x עולה כאשר g tag של x גדול מ-0. מתי זה יקרה? אני רואה שיש לי כאן מינוס 3, אז זה אומר ש-f tag של x צריך להיות שלילי. זה גורר ש f tag של x צריך להיות קטן מ-0. מתי זה שלילי? אני יודע ש-x צריך להיות קטן מ-1. אוקיי, כבר ראינו זאת קודם. ובאופן דומה, g של x יורדת כאשר g tag של x קטנה מ-0. זה גורר לנו בגלל המינוס 3 כאן. אני אפילו אדגיש לכם כאן זה שלילי. אז f tag של x צריך להיות חיובי. ומתי הנגזרת שלנו חיובית? זה כאשר x גדול מ-1. זהו, זה כל התרגיל. נדגיש את כל זה בתוך מסגרת, קחו כמה שניות, ודאו שכל התרגיל ולמעשה כל המבחן ברור לכם לחלוטין. נשמח לשמוע מכם איך היה המבחן. כאן שכחתי כמובן לכתוב שזה עד גדול מ-0. עברו לטבלת המעקב שלכם, אנה שמנו את שאלה 8. זהו. כרגיל כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר בניגורן.tv לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.